אנחנו אוהבים לאכול, אנחנו רוצים לפנק ולהתפנק ולפעמים גם להפתיע. אז מה עושים? מזמינים שף פרטי. שלום סיגלי. שלום וברכה. היום הבת שלי בקש הסתכלתי לפנק אותה במשהו מאוד מקורי. הזמנתי לה שף פרטי. שיפנק אותנו, שנהנה מהאוכל. לעבודה? לעבודה, יאללה. אנחנו נתחיל לפלט את העגבניות. לפלט את העגבניות. אנחנו נשתמש בזה אחר כך בהמשך. את הפטריות האלה נמליח עם טיפה פלפל מלח, לא יותר מדי, שמן זית. אנחנו מכינים גם את האספרגוס שלנו. נכין את התנור. אנשים מזמינים אותך אליהם הביתה. כן. ואתה, לא רק לביתם, אני יודע שיש כאלה שמזמינים אותך לשפת הים, וכל מיני אירועים חגיגיים כאלה ואחרים, הפתעות. כן, אנשים מזמינים אותי לכל מקום. אני מגיע לחוף הים. עושה אירועים פרטיים, הרבה מאוד חבר'ה שרוצים להציע ניסויים, הפתעה מאוד מקורית, יושבים על המצוק, 5-10 מטר מקו המים. אז יש לך מטבח נייד, נוסע איתו, מתנייד איתו. מטבח נייד, מגיע לכל מקום, פותחים שולחנות, פותחים כל הציוד שצריך, ומכינים אורי תוכל ממש לפני אנשים, השטח, מדליק את הגז, קצת שמן זית. למה דווקא שף פור יו? כי בעצם מה שאני עושה זה, אני מנסה להתאים את עצמי לצרכים הפרטיים של כל אחד. הנה, פוקאצ'ה יוצאת מהתנור. וואו, איזה... לא פוקאצ'ה, כפרית, איטלקית. אנחנו ניתן את המתכון בהמשך. אנחנו ניקח פירה, שהכנו אותו עם המון בצל מטוגן, פטריה עם פירה טעים, חם, מנה נהדרת, דרך אגב להגיש בחורף. אנחנו מתקנים עכשיו את הכבד אבז, טיגון מאוד קל עם טיפה שמן זית, טיפה מלח גד מלמעלה, אני חושב שהאסתטיקה מאוד חשובה, היא לא צריכה להיות כזאת משוגעת, אבל היא צריכה, צריך שיהיה איזשהו משחק של צבע, שיהיה משחק של צורה. חציל אנטיפסטי, שזה חציל צלוי בגריל עם שמן זית, טיפה מלח גס. על זה אנחנו מפזרים עכשיו טחינה עם נענה והרבה שום. מנה עיקרית. כן, המנה העיקרית שלנו היא תהיה פילה. הרבה פלפל, זה חשוב מאוד. כרגיל, מלח גס. אנחנו עכשיו לוקחים את האספרגוס וחולטים אותו במים. אפשר לגעת בו, להרגיש ולדעת באיזה מצב אנחנו עכשיו, אם הבשר הוא מוכן או לא מוכן. המצב שלו כרגע שהוא ממש מדיום. אנחנו נעשה אותו עוד טיפה לבקשת האורחים. את האספרגוס בינתיים אנחנו יכולים להוציא, לסנן. הכנו אורז ריזוטו. מי שירצה יוכל להיכנס לאתר האינטרנט שלי ויש שם מתכונים מסודרים לריזוטו. אנחנו הכנו בטטות. כמעט סמיילי. אנחנו רוצים שהצלחות שלנו יחייכו. יא חביבי, יא עיני, יא רוחי. גם אני מלצר היום. אור, מזל טוב. תודה רבה. סיגלית, תודה רבה על האירוע. בכיף. קובי, אתה לא היית שף פור יו, היית שף פור מי. אני מאוד מודה לך. לכבוד הוא לי, העונג הוא לא שלי. ועכשיו אתם מוזמנים לראות את המתכון לפוקאצ'ה. אז מי שרוצה ומתאבה לעשות את הפוקאצ'ה בבית, נורא פשוט, 0.5 קילו קמח, 2.5-3 כפות סוכר, 0.5 כפית מלח, 1.5 כף שמרים יבשים, להוסיף עוד בערך 1.5 כוס מים, 2-3 כפות של שמן זית, לערבב את הכל, ללוש את זה טוב, ללוש באהבה. עכשיו הצק חלק, להניח לו איזה שעה לתפוח עם איזה מגבת לחם מעל, להוריד לו את האוויר בעדינות, לגלגל אותו לכדור, להניח אותו על תבנית עם טיפה שמן זית, קצת סומסום, קצת פלפל, קצת מלח, קצת מה שאתם אוהבים, הכל הולך על הפוקאצ'ה. לתת לזה שוב לתפוח משהו כמו 3/4 שעה, שעה, להכניס את זה לתנור על 180 מעלות, בערך 20, 24, 25 דקות, כל אחד התנור שלו מתנהג קצת אחרת, ותהנו.